הפתעה גדולה. מה אתה אומר על הכניסות הציעות של אנשים נכנסים בתור ציבור ביד? העיקר שכולם מתקבלים. העיקר שכולם מתקבלים מהנבחרת. זה שמר גול באמת שנולד? היא נורא מוציאה בביטויים. אתה עוקב אחריהם? לפעמים, בטח. בוא נדבר פעם שלישית. יאללה. על הציור. נסגור את זה כבר, בינימן. אז לפני כמה זמן, חבר שלי, שהוא בכלל לא אומן ולא מעולם האומנות, אמר לי, למה אתם הציירים תמיד מראים את הרע? ותמיד מפרקים ועושים ו... למה אתם לא נותנים לנו תקווה? וזה נגע לי, כי זה נגע לי לאיזה קול פנימי, שאומר, רגע, ציירים... באמת, מה אנחנו רוצים? אנחנו רוצים לצייר מקום טוב. הרמוניה, אנחנו רוצים לאזן את הצבעים, עושים תמונה של נחת. ואם אתה מסתכל אחורה על ההיסטוריה של הציור, אתה אומר, וואלה, זה מה שרוצים לצייר, את המנוחה ואת הנחלה. ואמרתי, אני רוצה. ולקחתי איזה זיכרון ילדות של איזה ערב קיץ, ואני שוכב על הדשא אצל דודים בשרון, ואני מסתכל על השמיים שמי הערב. ולקחתי צבע כתום צהוב כזה, ומרחתי מריחה גדולה על הבד, שהיה כבר סגלגל הפרפר, וזה הפך לי למין שמי ערב כאלה. ואז מרחתי כמה ענפים והצמחתי מהם עלי גפן. והיה לי כיף, שכבתי כביכול על הגב, הסתכלתי על הציור, והרגשתי את החום השיעורי של הערב, את הלחות של הלילה המתקרב. ואז נזכרתי שתמיד בשמיים האלה, באוויר הזה, חרקים מזמזמים. אז הכנסתי לציור כמה חרקים, הכנסתי איזה פרפר ואיזה צירה, וציירתי גם קנוקנת שהיא הייתה די דומה לחרקים בתוך הציור, סילואטה שחורה כזו. החרקים האלה ליוו אותי, לא בדיוק הבנתי מה הם עושים בציור שלי. והם מטרידו אותי. עד שהבנתי שזה מה שהם עושים. החרקים האלה מטרידים. וכשבסופו של דבר, באיזשהו תהליך אחר, פתחתי את ספר יהושע כדי לקרוא, להתגבר על המחסום ולקרוא על ההתנחלות, ועל המעשה הטבח והשחיטה וההרג הסיטונאי שנלוו להתנחלות הזו, נתקלתי בצירה, במושג הזה, הצירה. אלוהים שולח את הצירה לפני העם, ותגרש את מלכי המקום. וקראתי קצת מה זה הצירה הזאת, ויש מפרשים שאומרים, הצירה זה בכלל לא החרק, הצירה זה האימה, הבעלה המביאה לכדי בריחה המונית, זה בתנ"ך. אבל כמובן שזה גם עכשיו. ואז הבנתי שהציור הזה של המקום הטוב, של הפסטורלי, של הארקדי, הוא תמיד מכיל גם את הצירה. וזה פתח סדרה גדולה של ציורים עם צרעות, ציורי הצירה. שזה גם ציורי האימה, וזה ציורי האימה מפני ההתפרקות של המנוחה והנחלה. והציור שהבאתי הוא ציור מהסדרה הזו, ציור המסוים הזה הוא ציור שיש מתחתיו את הצבעים של זריצקי שגנבתי מיחיעם שלו. בסופו של דבר בציור הזה הכל אולבן, במין לבן כזה נקי,
ובתולי, ועל זה, על זה שמתי את הענבים מהגפן, אבל האשכולות כבר נפלו מהגפן והם כבר סילואטה שחורה, והצירה היא אינטגרלית לתמונת הפסטורליה הזאת. והצירה הזאת היא באה משחר הציור, אבל לא הכל ציור, היא באה משחר האנושות, והיא תמיד מזמזמת ומפרקת את הפנטזיה של המנוחה והנחלה והמקום הטוב והציור ההרמוני.